צוף ישר מהכברת. אוקיי, צבא לא נקד, כולם אמרות אני לא רד. אלף עצות צצות, לא תמיד אין מועילות אני לא נלחד. כי תמיד אני זוכר מאיפה באתי, לא תמיד הקשבתי לכל מה ששמעתי. ואם כבר הסכמתי, אז ישר הסמתי כבוד לחדרה, אבל נתניאתי חובט בחרוזים, עד לעד להום רון. העונה התחילה, לא שוכח שזה מתחיל כאן. הנה זה קורה